Matla. אז מה אתה עושה פה? אני? קצת מביך, אני בדרך כלל לא משתף אנשים אחרים בזה. תספר לי, אני אספר לך גם. טוב, אוקיי. לפני חודשיים חברה שלי עזבה אותי. ואני לא מסתדר עם זה. חשבתי שאולי אם אני אבוא לפה זה יסתדר. למה את פה? אני באתי את הביקור.